אברהם היה אחד, היית איש גדול שעושה דברים גדולים. לא פחדת מכלום. היית כל כך מאושר במשימה שלך. האמנת בה, וכל הזמן הזה ניסית לשכנע אותי להאמין גם. כל יום שהיית חוזר מעזה לישון איתי, היית מספר לי כמה בתים הרסת היום, ושאתם מתקדמים מאוד במשימה לסיים את המלחמה הזאת. הייתי מוכן למות כדי שהמלחמה הזאת תסתיים כבר. אני אומרת לכם, תסיימו כבר את המלחמה הזאת, תסיימו אותה. כמה שיותר מהר תכבשו את עזה. אין במקום לרוע טהור שרואה את האיש הכי יפה בעולם ופשוט מחליט לראות בו. אין מקום לרוע הזה שם. יש במקום רק לחיים, לצחוק של ילדים, לשמחה, למשפחות יהודיות וקדושות שחיות בשביל לחיות, שמתרגשות מכל גרגר באדמה הזאת. אתה נלחמת על הארץ הזאת ומגיע לך לדעת שבסוף כבשו את הרצועה המסריחה הזאת. אנחנו נקים שם חווה ואנחנו נקום שם. אני מבטיחה לך. מאמי כל כך אהבת את הארץ וחלמת ליישב אותה בחווה שלנו.